ארגונים חברתיים רבים מגבשים ניירות עמדה בתחומי חיים רבים, כגון זכויות אדם, סביבה, מגדר, זכויות חברתיות, דת ומדינה ועוד. בימים אלו, עלה אתר חדש לרשת, עמדה לדרך, שמרכז כ-50 ניירות עמדה של החברה האזרחית. מטרת המאגר היא לספק כלים, המלצות וכיוונים למדיניות בשלל נושאים המשמעותיים לחברה הישראלית ולעודד שיתופי פעולה פוריים בין ארגונים והתארגנויות של אזרחים ובין נבחרי ציבור.